שלום לכולם, שלום הרב דוברוסקי. שלום לרב אורי, שלום למאזינים היקרים. ואנחנו בעוד פרק של חב"ד ישר לעניין. והיום הייתי רוצה לדבר על נושא שאני שואל את עצמי, איך לא דיברנו עליו עד היום? זה אחד הדברים הכי בסיסיים. ואני אפתח באיזשהו עניין, סיפור אישי. אני התחלתי ללמוד טניה. טניה ליקוטי אמרים. וזה היה, היה עולם חדש לגמרי שנפתח לי פרק א', פרקים ו' ז', זה, ופרק למד ב', כל פרק היה, היה לו חידוש כלפיי. ואז אחרי תקופה, הגיע רב אחר והתחיל ללמוד איתנו שער הייחוד והאמונה. מי זה היה הרב? לא, לא משנה עכשיו שמות. התחיל ללמוד איתנו שער הייחוד והאמונה. ואני הייתי בהלם. זה היה קשה להבנה. לא מובן איך זה קשור אליי, ולא, לא, לא הבנתי איפה זה מסתדר. מה, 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 איפה אני פה בכל הסיפור? מה, מה, מה? לימים הבנתי שבכלל האדמור הזקן חשב לסדר את שער ייחוד והאמונה בהתחלה. וזה הפליא אותי. כי שאלתי את זה, ואחר כך ראיתי גם הוראות של הרבי ללמוד שער ייחוד והאמונה, שאלתי את עצמי, משם מתחילים? אז כשלכאורה, אני שואל שאלה פשוטה, כשאדמור הזקן, מה הייתה האב האמינה? למה להתחיל משער ייחוד והאמונה? והאם זה נכון להתחיל עם מקורב דווקא משער ייחוד והאמונה? או מנושאים כאלה שהם נושאים הרבה יותר קשים, שצריך הרבה הרבה הכנה לבן אדם כדי להבין את הדברים העדינים שהולכים שם, או דווקא להתחיל בליקוטי אמרים, ששם יש פרקים בכלל, החופים שמדברים פרקי החף ופרק חווה, וכל הפרקים שמדברים ממש ממש תכלס, אולי לדבר על, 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 על דבר כזה, איפה הרב ממליץ להתחיל, או מה, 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 מה מובא בחסידות, איפה להתחיל? ראשית כל, בוא נדבר על הסיפור שהזכרתם בנוגע לאדמור הזקן. כן. יש קבלה אצל חסידים, שהרבי הזכיר את זה כמה פעמים, שאדמור הזקן כתב את שער הייחוד והאמונה לפני ליקוטי אמרים, והוא גם רצה להדפיס בספר התניא את שער הייחוד והאמונה לפני ליקוטי אמרים. יש לנו ראיה לדבר, מהקדמה לשער הייחוד והאמונה, שמתחיל במילים חנוך לנער על פי דרכו, שאדמור הזקן כותב כמו שהתבאר לקמן, פט ג' פעמים. וזה בליקוטי אמרים. וזה בליקוטי אמרים. ומכאן סמוכות לסיפור חסידים, ששאר הייחוד והאמונה היה אמור להיות לפני ליקוטי אמרים. ולבסוף אדמור הזקן התפיס את ליקוטי אמרים לראשונה. שהרבי דיבר על זה בהזדמנות, בשיחת שבת שלח תפשין ממזיין, הרבי אמר דבר מופלא. שרואים איך שתורה שבכתב ותורה שבכתב של החסידות יש ביניהם שייכות. מה הכוונה? בתורה שבכתב, רש"י בפירושו על התורה מתחיל, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. ומה הטעם פתח בבראשית? שאם יבואו אומות העולם ויאמרו, ליסטים אתם, נאמר להם וכולי. מדוע התורה הייתה צריכה להתחיל מהחודש הזה לכם? כי התורה זה הוראות לעם ישראל, התורה זה מצוות, התורה זה הספר איך יהודי מבצע את השליחות האלוקית שלו בעולם. והשליחות האלוקית מתבצעת על ידי עניין של עשיית מצוות, שהמצווה הראשונה זה החודש הזה לכם וכולי. ומה הטעם פתח בבראשית? כי נמצאים בעולם הזה, כשנמצאים בעולם הזה, באים אומות העולם ושואלים, ליסטים אתם וכולי, אז צריך לספר להם את כל ההיסטוריה, איך להתמודד עם מציאות העולם, ועל זה בא כל ספר בראשית, עד פרשת בו, פרשת בשלח יתרו, ואז מתחיל להיות הציוויים לעם ישראל. אמר הרבי, על דרך זה בענייננו. אם מדברים מה צריכה להיות ההתחלה ליהודי, כפי שהרמב"ם מתחיל את ספרו,
הרמב״ם מתחיל את ספרו במצווה הראשונה, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש המצוי ראשון. המצווה הראשונה זה ידיעת השם. זו המצווה הראשונה. אדם יש לו ראש, דבר ראשון צריך להכיר מי זה הבורא. מה המהות שלו, של הבורא, לפי כמה שאדם יכול להבין את הדברים. ולהתחיל את עבודת השם עם ידיעת השם, זה סדר הדברים. זה האמת, מה שמתבקש מצד הסדר הבריא. אבל עד שאדם יתחיל להבין את ידיעת השם לחלוטין, בינתיים היצר הרע והעולם שואל המון קושיות. בענייננו יש המון מלחמות פנימיות והמון שאלות, איך אני מתחיל למצוא את עצמי לפני שאני מבין בעומק את העניין של ידיעת השם. לכן התחיל אדמור הזקן עם ליקוטי אמרים שעניינו כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. להבין מי אתה, עיצות פרקטיות, להכיר את עצמך, להכיר את הנפש האלוקית, להכיר את כוחותיה ואת לבושיה, לדעת שהשם רוצה ממך את המלחמה ואת המאבק ואת ההתמודדות וכולי וכולי, כפי כל העיצות הנפלאות שישנם בספר התניה. ולאחר מכן אדמור אז כן כתב ידיעת השם. כלומר, יש סדר הדברים לפי החשיבה של סדר חשיבות הדברים, ויש סדר מעשי איך בפועל. שהרבי דיבר על זה, אמר דבר מאוד מעניין. שלכן צריכים ללמוד קודם ליקוטי אמרים, ואחר כך שר הייחוד והאמונה, ואחר כך עוד פעם ללמוד ליקוטי אמרים. כי ליקוטי אמרים שלומדים לפני שר הייחוד והאמונה, זה כביכול עיצות פרקטיות מעשיות, להבין מי אתה, מה צריך לעשות, להתחיל. הלשון של הרבי היה ביתו התוועדות, שלומדים שר הייחוד והאמונה, לאחר מכן, שלומדים את הליקוטי אמרים, זה מובן באופן אחר לחלוטין. הלשון שהרבי אמר באותו שיחה, הרבי אמר שבפועל של ספר של בינונים זה כמו בראשיס, שר הייחוד והאמונה זה כמו אנוכי השם אלוהיך. הלשון של הרבי הייתה, נמצא שר הייחוד והאמונה הוא בחינס א', וספר של בינים הוא בחינת ב', ושר הייחוד והאמונה הוא הראשון, וכדי ללמוד את ספר של בינונים כדבאי, יש ללמוד תחילה שר הייחוד והאמונה. אף על פי כן, מכיוון שהכוונת שר הייחוד והאמונה שיפעל באדם ופעולה בעולם, יש להקדים תחילה ספר של בינונים בשטחיות על כל פנים. ולאחרי זה ללמוד שר הייחוד והאמונה, שאז יהיה הלימוד של ספר של בינונים באופן שיפעל פעולה באדם ובעולם בתכלית השלימות כפי המתחייב בספר של בינונים. כלומר, אם היינו באמת אנשים זכים ועדינים, תשמע את האדם, בוא נבין קודם את המציאות האלוקית, בוא לא נתחיל מעצמך, בוא נתחיל להבין את ההוויה האלוקית נכונה, להבין מה זה המציאות האלוקית. אבל מכיוון שדבר ראשון, חייל שמגיע לקרב, לפני שאתה מדבר איתו על כל האידיאולוגיה וכולי, אתה אומר לו, תראה, נמצאים כרגע במלחמה, אני אמר אותך טקטיקות של מלחמה, ויסביר לך איך להחזיק את הנשק וכולי. ואחר כך אני, שיהיה זמן, אני אסביר לך את כל האידיאולוגיה האמיתית, ואז שתצטרך להתמודד עם הנשק האישי, אתה תקח את הנשק באופן הרבה יותר פנימי. אם כן, למסקנה, ספר התניה הוא הספר היסוד והוא תורה שבכתב, ובספר התניה עצמו ליקוטי אמרים, ובזה גופה, לפעמים צריך להתחיל מפרק... רגע. סיכמנו שבעצם פרקטית מתחילים מליקוטי אמרים. עכשיו, ליקוטי אמרים יש כל מיני חטיבות של פרקים. אוקיי? יש חטיבות שהן יותר תיאורטיות, יש חטיבות שהן יותר פרקטיות. אם אנחנו מדברים על, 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 על פרקי החף, הם ממש כאילו... הרב ממליץ להתחיל ללמוד תניה על הסדר. פרק א', לדוגמה, הוא פרק... נקרא לזה בשפה, הוא פרק מאוד למדני, שפה קצת יותר, זה פרק מאוד אקדמי, כאילו, מתחיל עם, עם רעיונות תיאורטיים, הוא נכנס לדיונים שלוקח זמן עד שאתה מבין את ה, איך זה נוגע אליך. להתחיל מפרק א', או להתחיל דווקא מנושאים, בוא נלמד למד ב', בוא נלמד חבב, בוא נלמד פרקים אחרים, למד ג' שמחה. לכאורה זה תלוי גם באנשים שנמצאים מולך. Okay. ישנם אנשים שהם יותר התחברו לפרק למד ב' להבין מה זה מהות של יהודי ואיך אפשר להגיע לאהבת ישראל אמיתית, אבל גם זה צריך את ההקדמה של חלק אלוקם עם על ממש. ישנם תלמידי ישיבות בחוגים שונים, שלכאורה פרקים חבב, חבזיין, חפתת,
זה משלם, זה יכול להיות התחלה מאוד טובה. יש כאלו שאפשר ללמוד אותם על הסדר, ואת פרק א' לקצר בשאלות, הכוונה לומר ללמוד את העמוד וחצי הראשון יותר ככה בשטחיות, ולהגיע לחלק העיקרי בעמוד הב' של הפרק הראשון, המדבר על שתי הנפשות, שזה לכאורה דבר בסיסי, שאפשר להתחיל אותו עם כל לומד ספר התניא, שיבין שבתוכו יש שתי נפשות, מה המהות של הנפש הלוקית ונפש הבמית. עמוד הראשון זה לפתוח איתו בדברים בשאלות. המטרה להגיע סוף כל סוף לחלק השני של פרק הראשון, ופרק ב' של שתי הנפשות. וזה לכאורה פתיח שמתאים לכולם. אז צריך לראות מי נמצא מולך כדי לדעת, להבין על מה מדברים, האם להתחיל מנקודה זו. פרק למד ב' זה פרק שתמיד טוב להתחיל איתו, כי זה מדבר על אהבת ישראל, שזהו כל התורה כן, כולה. כן, אבל פרק למד ב', כדי להבין אותו באמת, נכון. צריך לעבור איזשהו תהליך. נכון, מה זה נפש אלוקית? בדיוק. אם אתה לא יודע מה זה, אתה יכול להפוך את פרק למד ב' לאהבת אוניברסלית של כל האנושות כולה. כי זה פרק כזה שכולו אהבה וחיבה. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. אבל דרך אגב, אני חייב להגיד שכמה פעמים, כשהתחלתי ללמוד פרק למד ב' עם כל מיני כאלה שלא היו, אז הפתיחה שגופו נבזה נמאס בעיניו, לפעמים כאילו... אני פתאום שמתי לב שמה שאנחנו מתייחסים, מקבלים כדבר אחרי שהרבאים עשו לנו ככה... הם יודעים שהגוף זה בחיר עשה עצמוס, וגוף את אלוהים קדישו, וצריך לשמוע על הגוף כפיקדון השם. אז המילים נבזה ונמאס, הם לא מבינים. הם לא יודעים שאנחנו מתכוונים לנפש הבמי שמתלבש בגוף. הם כבר נמצאים במקום העמוק של גוף את אלוהים קדישו. אני לא יודע מה לעשות. זה הסטודנטים שאתה מכיר. הם כל כך נרתעים לשמוע את זה. גוף שהשם נתן, איך אתה יכול... אני יודע שהם אוהבים גלידה. הרב יודע, דברים אחרים. לידה, לכבוד שבת, זה מצווה? מונח בעניינים שלו. כבוד שבת, מה לא טוב? אני לא יודע איך להתמודד עם האמירות. מה לא טוב בגלידה לכבוד שבת? מה כבוד הרב נבעל מגלידה? הגלידו מאיה, זה כתוב בתאוגום, מחסידס. ברור, גלידה זה... יש בזה עניין? חלו חלק, כשתגיעו למקום הקרח הטוב. בקיצור, עכשיו, אז הרב בעצם באופן עקרוני כן מדבר על זה שיש אפשרות ללמוד... פרקים נבחרים כהתחלה כדי לתת איזושהי טעימה, ואחר כך לראות איך הציבור מעכל את זה ולפי זה להתקדם הלאה. כדאי להזכיר שיש מכתב בהרבה, כן. שלפעמים יש אנשים אקדמיים או אנשים שככה יותר ככה חושבים, שאפשר להתחיל איתם עם רעיונות משאר הייחוד והאמונה. Mm-hmm. ישנם כאילו אנשים, אבל mm-hmm. לפי איך שנשמע כאן מהשיחה, וזה נראה מאוד מאוד ברור, שדבר ראשון צריך להתחיל עם העניינים הברורים והפשוטים, שכתובים מליקותי המרים. אגב, אני שמעתי מהרב נתן גורארי, שהיה שליח בבופלו הרבה שנים, דבר מאוד מעניין, שהרב רצה שהוא ייכנס ללמד באופן רסמי בתוך האוניברסיטה, כן. והרב אמר שהשיעורים שלו צריכים להיות, וכשהוא שאל, הרי יש גם סטודנטים גויים שהולכים לשבת, אני לא יכול ללמד אותם תורה, אז הרב אמר לו, תלמד אותם שער איכות והאמונה, זה משהו שגם גויים מחויב בו בשבע המצוות מנוח. אז הרב הזכיר את זה גם בשיחה, כן. שעלו לחללית פעם ראשונה בתפשין חפתת, אז היה רעש גדול, אז באחד השיחות כמדומני ואיגש תפשין חפתת, הרב אמר, שכל העולם רועש מזה שעלו להגחל לירח, האמת שהיו צריכים להריש על זה שהתפיסו את התניא באנגלית. מה החידוש? כן. שעכשיו הביאו לכל האנושות את האפשרות לדעת אחדות השם. והרי כל האנושות צריכה לדעת אחדות השם, אז זה שהתפיסו את התניא באנגלית, זה תגלית חדשה שהעולם עכשיו ראוי, כל גוי, שהשפת האנגלית היא השפה המדוברת בעולם, יכול להבין לדעת את השם. הוא באמת היה פעם איזה שליח שדיבר בקונגרס, ושלח לרב תכתיב, כלומר רישומים, מה הוא הולך לדבר בקונגרס, הוא הכין דרשה על חסד ובן אדם לחברו. הרבי כתב לו, דרשה כזו יכולה לאמר על ידי כל רב אורתודוקסי. אתה, שלמדת חסידות, צריך להכניס בדרשה עניינים שקשורים עם אמונה, לדוגמה, את מה שהבעל שם טוב אומר, הוא מובא בשערי ייחוד והאמונה, שהשם מחיה את העולם כל רגע ורגע, והשגחה פרטית. זה הוא צריך לדבר בקונגרס, כי זה הנקודה העיקרית שיהודים, עין רואה ואוזן שומעת, באופן שהשם מחיה את העולם כל רגע ורגע, הרמב"ם הרי כותב, שעסק כל העולם יהיה לדעת את השם בלבד. כלומר, שספר התניא שנתפס בכל העולם, ובשפות שונות, המטרה היא, שבקרוב ממש, אנחנו נראה שכל גוי, מחזיק אצלו בתיק, ובאוטו ספר תניא מתורגם לרד השפות,
כי זה יהיה לדעת את השם, לקיים את העניין של המצווה הראשונה, שבזה גם אומות העולם שייכים ורוצים לדעת את השם, וזה ספר של לדעת את השם. אז אנחנו קצת נסחפנו לכל מיני כיוונים נוספים, הייתי רוצה לחזור רגע לפרקטיקה, כי המטרה של הפרק הזה היא באמת הרבה יותר פרקטית, וכאן הייתי רוצה לשאול, אז סיכמנו על זה שבעצם בליקוטי אמרים זה ההתחלה היותר נכונה לבן אדם להתחיל ללמוד חסידות, ואחר כך צריכים לשאוף להגיע לשער איכות והאמונה, ואז ליקוטי אמרים יהיה מובן ביתר סט, ואז ליקוטי אמרים יהיה הרבה יותר זה, ודרך אגב זה מניסיון של מישהו שלמד חסידות בגיל קצת יותר מבוגר יחסית אחרי הבר מצווה, אז אני יכול לומר שליקוטי אמרים נראה אחרת לגמרי אחרי שחוזרים אחרי המעבר, זה ממש אחרת לגמרי. הייתי רוצה לגעת בעוד נקודה, וזה החשיבות של המלמד. היום יש המון ספרים והמון ביורים שיוצאים, אני לא יודע אם המון, אבל יש הרבה יותר מאשר מה שכשאני התקרבתי. יש אפליקציה היום. עכשיו, דרך אגב, זאת ההזדמנות להזכיר שיש אפליקציה חדשה של ידידינו הרב יהושע פיש, שמשהו נפלא ביותר, שמרכז שם מלא חומר על טניה ומלא שיעורים. אז כאן אני הייתי רוצה לגעת בעוד איזושהי נקודה. האם יש איזושהי חשיבות להתחיל ללמוד טניה דווקא בשיעור בעל פה, ודווקא בשיעור חי, זאת אומרת שתהיה אפשרות לשאול ולברר את העניינים, או שאפשר לגשת לספר, או אפשר לגשת היום למעשה יש לנו גם שיעורים מוקלטים וכאלה, מה יהיה המקום הנכון? כי באמת, טניה משנה תפיסה של אדם, משנה אותה מן הקצה אל הקצה. אין תחליף ללימוד פנים אל פנים. זה בכל נושא, אבל יש נושאים שבאמת זה לא משנה, שלומדים להבדיל נושאים יבישים שקשורים עם עולם הזה, אז אני יכול לקרוא את הספר ולהבין את הדברים. דרך אגב, צריך לבקש מהרב ישוע שיעשה אולי באפליקציה איזושהי אפשרות ללימוד פנים אל פנים אולי, אני לא יודע איך זה עובד. רעיון נפלא, אבל האפליקציה שלו נפלאה. משהו נפלא. מי שנכנס רואה שם דברים מתוקים, אפשר... וגם הרב נמצא שם, ברוך השם. העיקר הספר התניה נמצא שם. נכון. זה הנקודה. נכון. הלימוד פנים אל פנים זה לימוד שאין תחליף. מדוע? כי ספר התניה הוא ספר נפשי. זאת אומרת, הרי ספר התניה נכתב לתחליף ליחידות. האדמו"ר הזקן כותב בהקדמה שהיה הדיבור של חיבה מצוי בינינו, וגילוי לפניי כל תעלומות ליבם ומוחם. האדמו"ר הזקן אומר, בכל אופן, ליקטתי את כל התשובות לכל השאלות, והוא מיד אומר שהגדולים שבעיר לא ישימו יד לפה ולא יתנהגו בשפלות של שקר, כלומר שאחרי הכל, שלומדים עם מישהו שלמד את התניה, ואפשר לדבר ולשוחח ולהתוועד קצת על התכנים, ולדבר על זה בעברית מדוברת על התכנים, זה הדבר הטוב. אבל ודאי שאי אפשר לחכות עד שכל אחד יהיה לו שיעור, למרות שיש היום בכל מקום בארץ שיעורים. יש היום ברשתות ובאפליקציה הזו ובעוד כל מיני מקומות שאפשר לשמוע שיעור מאנשים ש... מוסרים באופן מאוד יפה. וזה, זאת אומרת שהלימוד... זה לא תחליף עדיין ללימוד חי, כי לימוד חי אתה יכול לשאול יותר ולדבר. וזה קריטי להתחלה? לא, אי אפשר להגיד את המילה קריטי. המילה קריטי זה מילה שלא משתמשים בכלל בחסידות. זה מילה שלא שמעתי, לא ראיתי שהיא קריטי. קריטי שיהודי ילמד חסידות. זה באמת... אז כן משתמשים בזה. אם משתמשים, אז רק לכיוון הזה. לא, אני רוצה להבין. לא, הכוונה לומר ש... מה פה? שאדם נמצא במקום, אז הוא ימנע מעצמו ללמוד טניה, אם יכול לשמוע דרך מישהו. הכוונתי לומר שמי שלא למד אף פעם, ללמוד מהספר לכשעצמו, בלי שיש לו מישהו שלמד את הטניה, אז זה מאוד מאוד מורכב שיבין את הדברים נכון. הוא צריך לשמוע מאיזה מורה שמוסר בצורה וכבר הכיר את הדברים. אבל שלא ימנע אם אדם נמצא במקום ויש לו את ספר הטניה, שילמד מהספר מבפנים. אבל צריכים מורה טוב לשמוע ולדבר, וזה הכי טוב, יש היום ספרי ביורים נפלאים, אבל אין תחליף ללימוד פנים אל פנים, שאז באמת הלימוד הוא חי, הוא חי. ואפשר גם לשאול, לקבל תשובות, לפי עניינו. אפשר להפוך את הטניה להדרכה מעשית. אז עכשיו, אז דיברנו על טניה ופירקנו את העניין הזה לפרקטיקה. שתם עוד ספרים. בוא נתקדם.
מה, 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 מה צריך להיות הסדר הנכון? הרב מדבר על דרך מצוותיך, מה צריך להיות הסדר הנכון? דרך מצוותיך, דרך אגב, הוא לא ספר קל, בפרט בפתיחות של המצוות, ששם זה ממש קבלה. השאלה, הרב, ברוך השם, מעבר לזה שהרב הוא משפיע להדרים בישיבה, הרב גם מוסר שיעורים לכל מיני קהלים, בכל מיני מגוונים מאוד. איפה הרב רואה שצריכה להיות ההתקדמות? האם לגשת לליקוטי תורה תורה אור, או לגשת לדרך מצוותיך, או מאמרים של הרבה? איפה להתקדם משם? באגרות הקודש הרבי כמה פעמים מדבר על קונטרס ומעיין, שזה של הרבי רשב. שדרך אגב, הסגנון שלו הוא ייחודי בצורה בלתי רגילה. זה ממש מוסר. לא רק העובדה שזה מוסבר. מוסר חסידי. כן, אבל זה, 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 תתקנו אותי אם אני טועה, אבל זה קצת נדיר בתוך הסגנון. הוא קצת נדיר בתוך המסגרת. זה נכתב בצורה מאוד מאוד ברורה ומאירת עיניים לאנשים כערכנו. כן. דרך מצוותיך, נכון שההתחלה של המצוות, יש בזה קטעי קבלה, אבל יש הרבה דברים בדרך מצוותיך, מצוות מסוימות שהם נכתבו בצורה ברורה, והיום יש לנו על דרך מצוותיך סדרת ספרים מבוארת, כן, כן. של מעיינותיך, כן. שהם ביארו בצורה מאוד יפה את המצוות שמה, כן. ואפשר להבין איזה כמו הסדרת הספרים על התניה, שיש חסידות מבוארת, ויש תניה של הרב הדין, ויש יש כל מיני ספרי ביורים על התניה. אז זה דברים שמאוד כל אחד יכול להתחבר עליהם, קונטרס ומעיין. בכלל, סדרת הספרים, חסידות מבוארת של אדמור הזקן, זה מאמרים יפים ומבוארים באופן כזה, שכל כן, אדם שקצת כן. נכנס לתחום. בכל אופן... זה מתאים יותר, דרך אגב, לציבור קצת יותר תורני, שיש לו איזשהו רקע. כבר ידע. כן, כבר ידע ורקע. כן. בספרים של היום יש המון ספרים שלמתחילים, שאולי לא ספרים של הרבים בצורה ישירה, אבל ספרים של מושגים בחסידות, שהם, יש ספרים מאוד טובים של הרב ברוד, להבין חסידות וכדומה, כן. שזה ספרי יסוד התחלתיים, קצת להבין על מה מדובר. הייתי ממליץ מאוד על, בשיחות של הרבי, יש את החלקים הראשונים, שהם החלקים א', ב', ג', ד', שהם חלקים שהם מבוארים ומוסברים פרשת השבוע, בריח חסידות, באופן שיכול להתאים לגוון גדול של אנשים. וגם בסדרה שהוציאו אוצר ליקוטי שיחות, חסידות בפרשה, שלומדים עם קהל ורוצים משהו להתחיל ולגמור בשיעור אחד, לוקחים פסוק מהפרשה ועניין, ומנגישים איזה בריח חסידות, לפי השיחות של הרבי על פרשת השבוע, לקהל שרוצה ככה לצאת מהשיעור עם משהו ביד מיד, בתור התחלה זה דבר טוב מאוד, לא רק בתור התחלה, אלא גם בתור אמצע וכולי. יש היום ברוך השם מגוון של ספרים שמבארים, אבל קונטרס ומעיין, דרך מצוותיך, מאמרים מסוימים... דרך מצוותיך, איזה מצוות כדאי להתחיל? מה שאנחנו בישיבה למדנו, וזה מצוות, מצוות אהבת ישראל, זה מצווה שאפשר להסביר אותה לכל אחד, כן. וזה נכתב שם בצורה מאוד מאוד יפה וברור. מצוות ציצית מדברת גם על כן. דברים מעניינים של גן עדן, עולם התחייה, יש מצוות מסע ארון בכתף, יש כמובן האמנת אלוקות ואחדות השם, שזה עמוק שזה, מאוד, כן. אבל גם עמוק בספרי, וארוך. בספרי הביורים של היום אפשר להבין את זה, ומי שמוסר שיעור טוב ומכין את זה, אז הוא יכול להעביר את הדברים בצורה טובה. אבל עוד פעם נחזור, קונטרס ומעיין, זה איזו התחלה להבין בכלל נפש האלוקית, נפש הבעמי, תוהו, תיקון, קצת להבין, שטודי קדושה, שטודי קליפה, mm-hmm. יש שם ככה דברים... ומי מדבר על המאמרים של הרבי הרייץ, שישנם מאמרים... אז רגע, אז בוא ננסה לארגן. דיברנו על, אנחנו מתקדמים... תניה, התחלנו מהתניה. תניה, ליקוטי המרים, שער חוד והאמונה. קונטרס ומעיין. קונטרס ומעיין. איגרת התשובה דרך אגב, איפה היא נכנסת? כשלומדים תניה מגיעים גם לזה, ודאי. אבל זה אחרי שלומדים קצת יותר עמוק, מגיעים לזה. קונטרס ומעיין, השיחות מהחלקים הראשונים של ליקוטי שיחות. שזה מתאים לכל יהודי בדורנו. יפה. דרך מצוותיך. מצוות מסוימות. מצוות ציצית, האמנת אלוקות, ואהבת ישראל, וציצית, ו... מסע ארון בכתף. מסע ארון בכתף. זה מצוות, ויש את זה היום עם ביאור, שזה נפלא.
כן, אני חושב שיש, יש, כמדומני, שניים או שלושה ספרי ביורים על... לא, בכלל, מכל מיני סגנונות. יש עוד ציור. כן, כן, וזה מבואר מאוד יפה. גם עכשיו התחילו להוציא של הרב הדין, התחילו להוציא גם, כן. היום ברוך השם יתקיים, הנה ימים באים ש... בשפע עצום, באמת שפע עצום. אני יכול לומר לכם ש... ש-30 שנה לאחור, כשאני התחלתי את ה... התחלתי יותר, אבל... לא היה כזה שפע ולא היה מונגש לכל מיני קהלים ולכל מיני סגנונות. לא היה שום ספר. היו ספרים. לא, ספר מונגש, חוץ משיעורים בספר התניה. שיעורים בספר התניה, ואז התחיל גם ביאור תניה של הרב הדין, קצת אחרי, קצת בתקופה יותר... 30 שנה זה לא היה. 30 שנה. אולי משהו. מה שקורה ב-20-30 שנה האחרונים, אי אפשר להבין מה שקרה. בלתי רגיל. היום אין ספר שאי אפשר להבין אותו, הוא לא מונגש, הוא מוצבר. לא, יש ספרים, ברוך השם, יש עוד ספרים, יש עוד מה לבאר. כן, אבל יש היום מכל הדמורים. יש היום מכל האדמו"רים ביורים על כל מה... אז, ואחר כך מה? לאיזה, יש איזשהו... אחר כך לחזור על זה עוד הפעם. לא, אבל בוא ננסה למקד, האם לגשת מיד למאמרים של הרבה, או דווקא מאמרים של אדמו"ר הזקן, עוד לחזור ל... קשה לענות, כי זה מאוד אישי לכל אחד. כל אחד, יש אחד שמתחבר לסגנון הזה ולסגנון הזה, יש מאמרי עבודה ויש מאמרי השכלה, יש מאמרים של הזמן, זה תלוי ב... עצרתי את הרב דרך אגב בנושא מאמרים של הרב רייץ. שהמאמרים של הרב רייץ, יש סדרת מאמרים שנקרא מאמרים מלוקטים שהוציאו לאחרונה, זה הקונטרייסים, ושם יש מאמרים שגם מנגישים עניינים בחסידות בצורה מאוד פשוטה וברורה, וככה שכל אחד יכול להתחבר במקום שהוא נמצא. הבעיה זה גם הרבה עבד, זה... כן, אפשר לפרוט את זה מיד לפרוטות... כן, כן, במאמרים האלו, יש מאמרים מאוד עמוקים לרבה. כן, כן. אבל במאמרים האלו, זה מאמרים שיש בהם הרבה עבודת השם. בקיצור, לא חסר מה ללמוד. לא חסר. ולא חסר ספרי ביורים. צריך פשוט אבל ללמוד. וגם איך ללמוד. ופשוט צריך ללמוד, אבל. הוא מלא הארץ, דעה את השם, שנזכה בעזרת השם. אני נזכר שהרבי כתב ליהודי, שהרבי דיבר איתו שילמד, הרבי אמר לו, לא מספיק ללכת לרופא, ולא מספיק לשמוע ממנו איזו תרופה לקחת, ולא מספיק ללכת לרוקח ולקחת את התרופות, ולא מספיק להסתכל על התרופות שנמצאים אצלך על השולחן, צריך פשוט לבלוע אותן. כלומר, אז דיברנו שיש שם ספרי ביורים ושפות שונות, אבל אם אתה לא, אם הספר יהיה בספרייה ולא תלמד אותו ותאכול אותו, זה מזכיר את המשל שהרבי כותב באגרות קודש, שהאדם עמד על שפת הבריכה או על שפת הים, עם בגדים שמתאימים לתוך הים, אבל לא נכנס לתוך המים. חייבים להיכנס לתוך המים, שנכנסים, קשה לצאת, ולא רוצים לצאת. אתה נשאר שם ואתה נהנה. אני פעם שמעתי איזשהו אמירה, שזה לא סותר את העובדה שצריך בית מלא ספרים, כן, צריך בית מלא ספרים. אבל שמעתי פעם שהיית נכנס לבית לפני 50-60 שנה, כן, אצל הסבא שלי, מה היה? היה שס, היה עוד איזה פה, שם, טניה, תוירויר, ליקוטטיירה, והיום אתה נכנס לבתים, שפע עצום, פשוט נהדר, העיניים זה פשוט לעמוד, אבל פעם מה שהיה על המדף היה גם במוח ובלב. היום? והיום... היום, מה? אני הייתי צריך לדעת שאני פול פה, הייתי צריך לדעת. היום, הייתי צריך לדעת. היום יש לך ספרים בבית, שגם כשאתה נמצא, יש לך שכנים ואורחים, אתה יכול להשאיר לכולם. ברור! כל אחד יש לו ספרייה, הרי בדבר שכל אחד ספרייה. היום יש לכל אחד אפשרות להשאיר לכם. היום לכל אחד יש ספרייה ציבורית אצלו בבית. ממש, הקיום ההורד, כל אחד במהם. הגיעו אלינו פעם משפחה לסעודת ליל שבת, והילדה הקטנה שלהם נכנסת, אני רואה שהיא ככה מאופנטת, היא אומרת, את כל זה אתה למדת? אמרתי, זה מה שהייתי רוצה ללמוד. אבל כן. לומדים, לומדים היום, ובסדר, אני לומד יותר. שיש לא אמרתי על עצמי. הרב, זה מתקשר גם לנושא של ה... דיברנו על דיבור קשה, דיברתי על... מכיוון שכבודו הזכיר את זה, אדם היום שרעב, יכול לקנות לעצמו איזה משהו לאכול ב-30-40 שקל, אם זה מגש פיצה וכדומה, שזה עולה כמה עשרות שקלים. כן. וההנאה מזה זה לכמה דקות, וזה מסביע לכמה שעות. כן. היום לקנות ספר, ברוך השם, בחסדי השם, כל ספר עולה בערך 40-50 שקלים. גם אם אדם יקנה ספר,
ויעיין בספר פעם, פעמיים, שלוש, שווה את ההשקעה שבדבר הזה. מראה שזה יקר, זה יקר בעיניו. והרב היה לו חביבות גדולה לספרים, ובית יהודי צריך להיות ספרים. זה לא היה בשביל חס שלום לקרר בעניין הזה. ודאי, ודאי, ודאי. אני רוצה לחזק את הדברים, שזה חלק מהמעלות של הדור שלנו, שאנשים מחבבים ספרים, אנשים מרגישים יוקר שהבית מלא ספרים, ובא לי מלא שאם אדם קונה ספר חדש, וזה נמצא על השולחן, הוא מעיין בזה ומסתכל בזה, פעם, פעמיים, שלוש, בעזרת השם יותר, שיש הרבה, אז הוא עוד יותר, זה עוזר לו להיכנס לאווירה של קדושה. זה מראה שזה יקר בעיניו, הוא לא קונה עוד כוס לבית. כוסות יש לו 5-6 כוסות, הוא קונה. אפשר גם להשתמש באותה כוס כמה פעמים. אבל ספרים הוא קונה עוד ספר. זאת אומרת שזה יקר בעיניו, וזה קשור איתו, זה מעלה גדולה, וכמובן... אז הייתי רוצה לאחל שנזכה בעזרת השם לראות בקיום הנבואה ומלאה הארץ דעה את השם בקרוב בימינו ממש. אמן ואמן. תודה רבה הרב. יישר כוח.